מה קורה עם המרקסיזם בישראל? הרי הדיון הזה הוא דיון ש... בקיצור, אני קראתי לשיחה הזו כמה הערות על המרקסיזם, כי אין לי משהו מוגמר בסופי כדי למסור, אין לי תזות, אלא יותר הערות בשאלות, שיכול להיות אגב שתוך כדי שיחה יקבלו איזשהו תוקף או איזשהו הבנה יותר עמוקה, אם לא מצידי, לפחות מצידנו, סוגיית המרקסיזם. המרקסיזם יש לו שני פנים, במקרה שלנו שמעת ישראל, יש לו פנים של עשייה פוליטית או אופציה פוליטית, ובמשך עשרות בשנים היו בארץ, עוד לפני קום המדינה, שורה ארוכה של מפלגות שהגדירו את עצמן מרקסיסטיות. למשל, מפ"ם, שהיא אולי האחרונה שבהם, עד שנמוגה או התמזגה עם מרץ, הגדירה את עצמה כמפלגה מרקסיסטית. היו פרקים בשנות ה-50 וה-60 שאפילו הגדירה את עצמה כמרקסיסטית-לניניסטית. היו תקופות בשנות ה-50 שהגדירה את עצמה כמרקסיסטית-לניניסטית-סטליניסטית, וראה בברית המועצות דגם לחיקוי, היו פועלי ציון שמאל, ואני לא רוצה להיכנס עכשיו על כל הפילוגים השונים שהיו במחנה הציוני סביב המרקסיזם, אבל היו תנועות שבפירוש הגדירו את עצמן כמרקסיסטיות. בסופו של דבר, כל התנועות שמתוך הציונות הגדירו את עצמן כמרקסיסטיות, במקרה הטוב, המשיכו להיות ציוניות, ובמקרה הטוב הם היום תנועות שהיינו מגדירים אותן כתנועות מתקדמות, שמאליות, למשל מרץ, ללא ספק, נמצאת בצד הזה, בצד שמאל של המפה הפוליטית, אבל בפירוש היא לא במשבצת של המרקסיזם. דניאל פילק היה היום בבוקר, הוא מגדיר את עצמו איש שמאל, מרקסיס, חבר הנהגת מרץ, אבל הוא לא משקף את הקונצנזוס במרץ, הוא משקף את דעותיו שלו ואולי עוד קבוצה של אנשים, וכמובן אנחנו מכבדים את זה, או אני מכבד את זה, וכבר ציינתי את זה בהתחלה, אבל מרץ היום בהגדרתה היא, אין כזה ככה, התאספות או קבוצה של אנשים שדוגלים בסוציאל דמוקרטיה וליברליים. זאת הגדרה של מרץ, זה לא בדיוק הגדרה המרקסיסטית. בשטח הפוליטי, המפלגתי, המפלגה היחידה שנשארה גם בציבור היהודי וגם בציבור הערבי, ואני מציין בשני הציבורים במקשה אחת, כי זאת, זה האידיאל של המפלגה, היא המפלגה הקומוניסטית, זאת מק"י. מק"י היא המפלגה הנשארה כמובן, בציבור היהודי מתמודדת מבחינה אידיאולוגית עם זרמים נקרא להם ניאו-ליברליים וציונים ימניים, בציבור הערבי מתמודדת אידיאולוגית עם זרמים איסלאמיים פוליטיים, עם זרמים לאומניים, ומי שקרא את הרעיון שפורסם בסוף השבוע עם חברי הכנסת מוחמד ברכה לצורך, הוא נתן את הרעיון לקראת הפרישה שלו במוסף הארץ, זה רעיון די ארוך, אני חושב שזה משהו כמו 7 עמודים, הוא נמצא גם כן באינטרנט, באתר של הארץ, הוא רעיון שהיא כמעט כולו פולמוס לא רק עם הממסד הישראלי, אלא גם כן עם אותם הזרמים בתוך הציבור הערבי שקוראים לבדלנות, ובשמם השם משפחה זה בדלנות, השם הפרטי זה התנועה האסלאמית או בעלת. ותקראו את זה, זה מאוד מעניין, כי זה סך הכל לא התמודדות שלו אישית כמובן, אלא התמודדות הפוליטית של מפלגה שלמה שהיא יהודית ערבית. אבל אני לא הייתי אומר שמק"י במישור הזה של המרקסיזם היא לא נטולת בעיות, ואני אחזור על זה אחר כך, ואני אומר את זה גם כן בתוקף כחבר בהנהגה של מק"י ולא רק כחבר מן השורה. אז לכן יש לנו, איך נקרא את זה ככה, יש לנו במישור המפלגתי של העשייה הפוליטית המרקסיסטית, יש לנו הצמצמות של הגזרה של העשייה הפוליטית של מפלגות שנקראות מרקסיסטיות. בתחום אחר שהוא התחום האידאי, יכול להיות שדווקא בשנים האחרונות יש הרחבה של אלה שרואים את עצמם או כמרקסיסטים או כפי שאמר מוקדם יותר דני פיל כמרקסיאן, זאת אומרת זה מין יבוא ביבוא מהלועזית, זה אומר אני לא מרקסיסט פעיל אלא אני מקבל כמה מהנחות היסוד של המרקסיזם בלי שזה מחייב אותי במישור הפוליטי לקבל את כל ההנחות של המרקסיזם. ויש לנו באקדמיה מספר שהולך וגדל של אנשים שרואים את עצמם, וכפי שציין היום דני פילק, בעיקר בפן נקרא לזה ככה אימוץ של עמדותיו של אנטוניו גרמשי,
הפילוסוף הישראלי, הפילוסוף האיטלקי, ואנחנו כבר גיירנו אותו כנראה, הפילוסוף האיטלקי שהיה קורבן של הפשיזם האיטלקי, היה ממייסדי המפלגה הקומוניסטית האיטלקית, היה ישב המון שנים בכלא של מוסוליני, ואם היה דתי היינו אומרים שהוא מת על קידוש השם, זאת אומרת הוא מת כתוצאה ממה שעבר בבתי הכלא, אבל אנחנו מכירים את גרמשי הרבה יותר מעולף, מעולף מבחינה פוליטית, אנחנו מכירים את גרמשי הפילוסוף, בעיקר בגרסאות האמריקאיות של גרמשי, זאת אומרת, מכיוון שהאקדמיה הישראלית היא אקדמיה, נקרא זה ככה, די קולוניאלית מבחינת תפיסתה, זאת אומרת, היא רואה את עצמה כסניף של האקדמיה האמריקאית, ואותם התהליכים שעוברים על האקדמיה האמריקאית עוברים על האקדמיה הישראלית, עם הבדל אחד קטן או גדול, שרוב האקדמיה האמריקאית היא אקדמיה פרטית, ואצלנו אקדמיה רובה, לפחות אוניברסיטאות, נכון ליום, הן ציבוריות, אבל זאת אותה תפיסה, זה מגיע לרמות הניהול וסוגיות של את מי להסיק או לא להסיק, על מספרם של מרצים מן החוץ וסגל זוטר, הקשר לסטודנטים כאל לקוחות של האקדמיה, לקוח של האקדמיה, זאת אומרת, האקדמיה זה כמו מפעל לנקניקיות, רק שבמקום שיש אנשים שקונים נקניקיות, אז רוכשים השכלה. אגב, ארץ גם רוכשים השכלה, כי השכלה היא די ביוקר, והכסף מהווה מחסום מאוד גדול, וזה אוכלת, מה? רוכשים ידע זה, רוכשים ידע זה המושג, אבל אני אומר, הוא באמת רוכשים ידע, כי האקדמיה היא, התשלום לאקדמיה מהווה מחסום בפני ציבורים מאוד מאוד רחבים של עובדים, או בני עובדים, או אפילו אנשים עובדים בפועל, להיכנס לאוניברסיטה, כי האוניברסיטה היא יקרה, אגב, כמה שאני יודע, האוניברסיטה היחידה בעולם, שהיא גם ציבורית וגם בתשלום. בדרך כלל החלוקה בעולם היא שכאשר האוניברסיטה היא ציבורית, היא בחינם, כמו באירופה. כאשר היא פרטית, טוב, כל אחד הולך, רוצה ללכת לייל ומקבלים אותו לייל או לקולומביה, אז שילך. אבל אצלנו יש מין מסורת כזו שגם בציבורית וגם בתשלום. ציבורית אני מתכוון שזו בבעלות. יכול להיות שיש, אני לא מכיר את... הציבורית משלמים, רואה פחות. בסדר, אז פה... אוקיי, יכול להיות, אבל במדינות כמו צרפת, ספרד, איטליה, אני יודע, ביוון למשל, האוניברסיטה בחינם על פי... כתוב בחוקה של יוון, שיוון בחוקה, זאת אומרת, זה לא סתם עוד סעיף, אלא סעיף החוקה, שכל מי שרוצה להגיע להשכלה גבוהה, הכסף לא יהווה מכשול. כמובן שצריך בגרות, אני יודע כל מיני דברים, אבל זה לא הכסף. אבל אני, כמובן זה לא דיון על אקדמיה, אני אומר, מה קורה במפגש הזה בין אקדמיה לבין מרקסיזם? ואני חייב שהמרקסיזם שאנחנו לומדים באקדמיה, אני מתכן, אנחנו הסטודנטים של אקדמיה, הוא מרקסיזם המחבר, נקרא זה ככה, המרקסיסט הבריטי, שהוא גם חוקר מאוד ידוע, שקוראים לו פרי אנדרסון, הגדיר אותו כמרקסיזם מערבי, במרכאות פעולות. מה זה המרקסיזם המערבי? אז איזה הוגי דעות כמו ג'ורג' לוקאץ', תיאודור אדורנו, אנטוניו גרמשי אמרנו, ולטר בנימין, מרקוזה, שהיה בהרצאה הקודמת על האדריכלות, אלטוסר, לואי אלטוסר, וסקולת פרנקפורט. סקולת פרנקפורט, שאגב, זה מגוון רחב של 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 הוגי דעות, וזו הגרסה המרקסיסטית שמגיעה לאקדמיה שלנו, שבעיקר הפן הפילוסופי, וזה בעיקר פן תיאורטי שהוא נטול כל הקשר חברתי או של מאבק מעמדי. זאת אומרת, זה כאילו לקחת מהתיאוריה המרקסיסטית את הלב שלה, את המהות שלה, ולהפוך את התיאוריה המרקסיסטית למין ניתוח של המצב או של הפילוסופיה או של המצב הקונקרטי, בלי לקחת את החלק השני שבשביל מרקס היה כל כך חשוב. זה מופיע באחד מהתזות שלו בספר ביקורת פוירבך, שאומר התיאוריה המרקסיסטית או הפילוסופיה המרקסיסטית היא לא רק מסתפקת בהבנת המציאות או בניתוח המציאות, אנחנו רוצים גם לשנות אותה. אפשר להגיד שהמרקסיזם של האקדמיה המערבי הישראלי הוא מרקסיזם שלא בא לשנות שום דבר, אלא בא רק לנתח. זאת בניגוד להגדרה של אותו פרי אנדרסון, של המרקסיזם שהוא קורא לו מזרחי, ומרקסיזם שהוא קורא לו מזרחי, זאת אומרת שמייצג
ישנו המרקסיזם הקלאסי כמו מרקס ואנגלס ולנין ורוסה לוקסמבורג וגם אנטוניו גרמשי. עכשיו אנטוניו גרמשי הוא לכאורה בשתי הרשימות, הוא ברשימה של המערבי המעולף וגם במזרחי, מרקסיזם ושכבות תפולות המזרחי המהפכני. כי אנחנו ראינו היום כאן את הוויכוח הזה סביב אותו איש גרמשי, זאת אומרת הוויכוח למי שהיה בבוקר כמובן שהתנהל בין שני פרופסורים, דני פילק ואבישי ארליך, כאשר כל אחד דיבר על אותו איש, על אותה אגות, אבל בהסתכלות די קוטבית, זה כנגד זה, לא, זאת אומרת גרמשי האיש כמרקסיסט מהפכני או גרמשי האיש כמנתח את המציאות ואת מבנה ההגמוניה וכך הלאה. אבל כאמור אנחנו, אני מתכוון באקדמיה הישראלית, לקחנו את המרקס, את המרקסיזם שכאן נקרא מערבי, היינו יכולים לקרוא לו בהקשר שלנו כמרקסיזם אמריקאי אוניברסיטאי, שכאמור הוא מרקסיזם נטול הנפש המרכזית שתוך המרקסיזם שהוא הליבה, נקרא לזה ככה, של מאבק מעמדי, הליבה של השינוי או של שלילת הקפיטליזם לשלילת הקפיטליזם למען הסוציאליזם או בתמיכה עם הסוציאליזם. אני חייב להגיד שגם מרקסיסטים מערבים עכשווים יותר, כמו אמנואל וולרסטיין, מי שמכיר אותו הוא סוציולוג מאוד מאוד ידוע, לפחות בארצות הברית, הוא היה יושב ראש האגודה הסוציולוגית הבינלאומית, אם היה פה בינינו היינו קוראים לו בטח אמנואל וולרסטיין, אבל באמריקאית קוראים לו אמנואל וולרסטיין, מי שקידם את התפיסה של שיטה עולמית, או בעברית זה קשה לתרגם, אז זה World System, ההבנה של העולם הקפיטליסטי כעולם שיש לו היגיון בכללים משותפים. זה הוא אגב לא מת בניגוד לאחרים, הוא חי בארצות הברית. או דייוויד הרווי שהוא גיאוגרף שלמרות שהוא קצת ידוע באקדמיה הודות לזה שהוא אמריקאי, אבל אף עבודה שלו לא תורגמה לעברית. הוא ניקח למשל את סמיר אמין שהוא כלכלן מצרי והוא נחשב לאחד מהגדולים בהגות נגד הגלובליזציה הקפיטליסטית, גם איש שחי ושגם כמעט ולא תורגם פרט ל מאמרים שפורסמו בהגדה השמאלית ומאמרים קצרים. האיש הזה מפרסם אני חושב ספר כמעט מדי שנה, ולכן זה לא שחסר מה לפרסם אלא שיש יותר מדי אפילו מה לפרסם. אבל כלכלן מצרי שהוא עושה די קציצות מכל התפיסות של הגלובליזציה הקפיטליסטית, לא מהיום אלא כבר משנות ה-90, זאת אומרת הוא כלכלן כבר ותיק. זה לא אומר שאין ממש התעניינות במרקסיזם. אני חייב להגיד שאחרי המחאה החברתית פורסם מחדש את הקפיטל של מרקס, ספר קשה לכל הדעות בתרגום בלתי אפשרי של שנות ה-50, ולכן צריך להשקיע יותר מאשר להבין את מרקס, להבין את מה שהמתרגם מתכוון להגיד, כי השפה העברית לא הייתה כל כך מפותחת ויש כל מיני דברים שבאים מהלועזית וזה ממש שפה מאוד מאוד קשה שלא מתאימה לימינו. אבל מי שקידם את התרגום הוא פסום מאוד עשה את זה, ועל ידי צילום המהדורה הראשונה של הקיבוץ המאוחד משנות ה-50 בתרגום את זה ב-2012, שזה פשע כי הספר ישנו, הספר הזל אני מתכוון המקורי, אבל היה צריך לעשות את המאמץ להתמודד עם השפה הזו הבלתי אפשרית העברית של שנות ה-50 כדי לחדש אותה. או שני ספרים שפורסמו במשך השנים, כמו למשל על המניפסט הקומוניסטי ומבחן עצמה, אני חושב שאני אקרא, פורסם ב-88 לציון 150 שנה למניפסט, הוא נמכר כבר בכמה וכמה מהדורות והוא אוזל כל הזמן. או ספר שנקרא בחזרה על מרקס, שגם כן רובו נכתב על ידי מחברים ישראלים, שגם עזלו ממנו כבר 3 מהדורות, וההוצאה בגלל בעיות תקציביות טוענת שלא יכולה להוציא את זה שוב. זאת אומרת, קיימת התעניינות, נקרא לזה ככה, לא ידעתי אומרים עממית, אבל קיימת התעניינות כללית בסוגיה של המרקסיזם. חרף הגרסאות, אני אמרתי המערביות, שאנחנו מקבלים מאקדמיה, שכמובן הרבה פעמים מתגלגלים לציבור בצורה של פוליציסטיקה, מאמרים בעיתונות
הפעילות המקצועית של האוניברסיטאות וכך וכך הלאה, והפכו אפילו לבונטון. הבדיחה שאמרתי קודם, שכדי לעבור את האוניברסיטה בשקט צריך לדעת סך הכל שלושה מונחים, שזה גלובליזציה, שיח ומגדר, זה ככה, זאת אומרת, זה יש הגמוניה במרכאות פעולות בחוגים מסוימים של השיח הגרמשיאני ובמגדרי כמובן, אבל שוב זה גרמשי נטול כל בסיס מעמדי, כל בסיס של רצון להפיל את הקפיטליזם. השאלה הקשה ביותר היא שקרל מרקס, כשמדברים על אקדמיה, כלל לא מופיע באחד מהחוגים הרלוונטיים ביותר, וזה החוגים לכלכלה. כל מי שלומד כלכלה, לומד כלכלה ניאו-ליברלית, זה, איך נקרא זה ככה? זה עוד יותר, זה הפך לכלכלה ניאו-ליברלית באוניברסיטאות, זה הפך לדוגמה יותר קשה מאשר הברית החדשה עבור הכנסייה, או התנ"ך עבור היהודים, או הקוראן עבור המוסלמים. לכל הדברים האלה יש פירושים שונים, זאת אומרת פירושי רש"י ופירושים של הקוראן, וכמובן פירושים מודרניים של הברית החדשה. לכלכלה ניאו-ליברלית אין לה כמעט פירושים, יש רק את הדוגמה שצריך לקבל אותה אגב כחבילה אחת, וזה מאוד מעניין, כי סטודנטים בארץ, אגב בניגוד לארצות הברית, וזה חייבים לציין, בכלכלה לא לומדים היסטוריה של המחשבה הכלכלית, וכמובן לא לומדים שום תיאוריה היכולה להיות בהתנגדות או בהתנגשות עם התיאוריה הניאו-ליברלית. המצב הוא כל כך קשה שאחרי המשבר הכלכלי של 2007, בכל בתי הספר לכלכלה בעולם, הסטודנטים די התקוממו. אמרו, מה שלימדתם אותנו זה קצת בעייתי. אם לימדתם אותנו שהסקטור הפרטי הוא היעיל והממשלתי הוא הכושל, למה הבנקים היעילים רצים אל הממשלה כדי לבקש כסף? אם השוק הוא תמיד שוק שיודע לתקן את עצמו, על פי התיאוריות הליברליות הכי ותיקות, למה השוק לא מתקן את עצמו ואנחנו הולכים מדחי אל דחי? ויש לי חדשות, המשבר הקפיטליסטי טרם הסתיים, זאת אומרת הוא בעיקר באירופה, רואים לא מצליחים פשוט אותם, אני לא אומר שזה לא הסתיים, אבל נכון ליום הוא לא הסתיים. ולכן גם בארץ הוקמה ועדה שבדקה את הסוגיה של לימודי הכלכלה בישראל. אני חייב להגיד שהיו לי חלק בניסיונות להקים חוגים, איך נקרא לזה ככה, בתוך בתי ספר לכלכלה, שחוגים, נקרא לזה ככה, חוגי לימוד של סטודנטים לכלכלה, בעיקר באמצעות המכללה החברתית כלכלית, וקבוצות כאלה אכן הוקמו בתל אביב, בחיפה, בירושלים, של סטודנטים לכלכלה שרצו ללמוד כלכלה אחרת, שלרוב זה כלכלה סוציאל דמוקרטית, זה לנסות ולפחות לשמוע ולהשמיע את השם שנקרא ג'ון מיינר קיינס. זה לא, כמובן לא כלכלה מרקסיסטית, אלא כלכלה סוציאל דמוקרטית קריטית שבה, ביקורתית, שבארץ הייתה הגמונית, אגב הכלכלה הזו עד שנות ה-60 בחוגים לכלכלה, אחר כך עברנו לסקולת שיקגו, והחברים האלה פרסמו חוברת, זה היה בחסות של ון ליר, זה היה בחסות של התאחדות הסטודנטים, זאת במוסדות שגם העמידו כסף בניסיון הזה של לחשוב מה קורה עם הכלכלה, ופרסמו מסמך של 68 עמודים, מאוד מאוד מעניין אגב, בין המסקנות היא שצריך ללמוד על החברה, צריך ללמוד על תולדות המחשבה הכלכלית, אבל ב-68 עמודים לא מצאתי מילה אחת, והיא המילה קפיטליזם. זאת אומרת, אנחנו חיים במין גן עדן של שוק חופשי, שפשוט הוא נתקל לקשיים, אבל המילה קפיטליזם לא מופיע, ואני חושב שזה לא מקרי שהמילה קפיטליזם לא מופיע, כפי שהמילה, זה היה אגב אחרי המחאה החברתית, כפי שהמילה צדק או זכויות חברתיות לא מופיעות במסקנות ועדת טרכטנברג, זוכרים, של סוף המחאה החברתית. זה לא שיש שכחה מסוימת, המילה זכויות חברתיות או צדק, פשוט זה לא בעולמם של אותם אנשים שעוסקים בדברים האלה, האם זה פסיכולוגיה, אם זה מכוון או מכוון, פה פחות מעניין אותי הקטע אם זו קונספירציה או מישהו מחק את כל פעם שראה את המילה זכויות חברתיות, או מישהו אמר לו תמחוק, תמחוק, כי אין בארץ מושג כזה זכויות חברתיות לפחות על פי חוקי יסוד, אבל מבחינה עובדתית זה ככה. ולכן הדבר הכי מעניין, שהוא המקום הטבעי ביותר לדיונים סביב קפיטליזם, מרקסיזם וכך כך הלאה, שהחוג לכלכלה הוא המקום האחרון איפה שאנחנו נצפה למצוא, אני מתכוון אפילו מבחינה ביקורתית, כבר לא בתמיכה, אלא מבחינה ביקורתית, להגיד שהיה דבר כזה
במהלך ההיסטוריה, ושהמהלך הזה הוא היה די ארוך, נמשך עד ימינו, זה לא קיים. אנחנו צריכים כלכלנים, או צריך להגיד כלכלנים, נכון? כלכלנים פונקציונליים. זאת אומרת, זה פונקציונליים, לא חברה, לא מרקסיזם, לא ביקורת, ושיקחו את ההשקפה הניאו-ליברלית, אגב שהיא השקפה קפיטליסטית אחת, היא לא כל ההשקפות הקפיטליסטיות, יש נוספות, כתורה מהשמיים, או כמשהו מדעי, כמו שיש מדעי הטבע, או יש פיזיקה וככה וככה הלאה. לכן אני אומר, האקדמיה הזו, שאמרתי שהיא אקדמיה קולוניאלית, הסוגיה הזו של המרקסיזם, אפילו בגרסאות הכי פושרות של המרקסיזם, לא מצליחה לחזור אל תוך החומות של האקדמיה. אבל גרוע יותר מבחינת מעמדו של המרקסיזם, קיים נתק מוחלט בין אקדמיה לבין עובדים, זה באופן כללי, זאת אומרת, בין אקדמיה לבין עשייה פוליטית, עשייה פוליטית נתפסת כ... זויה ולעסוק במשהו שהוא מתונף, ואני מבין אם החבר הולך להיות חבר הסגל הולך להיות לא זה החבר כנסת או מושל צבאי או דברים מהסוג הזה, אבל פוליטיקה, יש גם פוליטיקה מסוג אחר, אחר כך דוב יהיה פה ויספר על פוליטיקה מסוג אחר, לכן לא אתרחב על הנושא הזה. זאת אומרת, פוליטיקה זה כלי, יכול להיות בידינו, יכול להיות בידי האויב. לא רק שיש שוב ניתוק בין אקדמיה לבין העשייה הפוליטית, יש ניתוק מאוד מאוד מהותי בין אקדמיה לבין מה שהצרפתים קוראים עולם העבודה. עולם העבודה, זה מושג כזה. עולם המחשבה ועולם העבודה, בהרבה מקומות הולכים ביחד. במדינת ישראל יש חומה שמפרידה פיזית, אידיאולוגית, פרסונלית, וכמובן שאם אנחנו מסתכלים על הארגון הגדול של העובדים במדינת ישראל, ההסתדרות, מדוד בן גוריון ועד נכדו בשושלת, אני מתכוון, אבי ניסנקורן, אין להם לא רק שום אינטרס לקדם רעיונות מרקסיסט, רעיונות מהסוג הזה, זאת אומרת רעיונות חתרניות שבתוך המרקסיזם, אלא גם אין להם שום עניין בקשר הזה בין אקדמיה לבין עבודה, לבין מקומות עבודה, בין אקדמיה ביקורתית כמובן לבין אקדמיה. ואני יכול להתחיל עכשיו בנאום מאוד מאוד ארוך בנושא הזה, אבל רק אספר שכשהיה צריך לחפש מי שקורא את מה שמפרסמים בעם עובד, זאת ההוצאה הגדולה בארץ, הוצאת הספרים הגדולה בארץ, ובעלות ההסתדרות, זה אחד מהמפעלים האחרונים שנמצאים בבעלות ההסתדרות. מי שמנהל את המובד, אתם יודעים מי זה? זה קצין משטרה בדימוס. זאת אומרת, זה אגב, זה גם, זה מינוי של האיש מבנק דיסקונט. שהמנהלת תיאטרון חיפה היא קצינה במילואים. לא, בסדר, בסדר, אני מתכוון, אבל זאת הוצאה לאור, צריך איזשהו רוחב, שם יכול להיות שעוסקת בקטעים של ניהול. אנחנו מדברים פה גם לקבוע מדיניות אדיטוריאלית, מדיניות של, ומי שקורא את הדברים שמתפרסמים בעם עובד, אני מתכוון העיונים, הוא יודע שזה תרגומים של האגפים הכי ימניים של האקדמיה והמערב. ויכולתי להביא שוב 1001 דוגמאות מתוך ההסתדרות, עד כמה הנתק הזה קיים. אחד שרצה לעשות את זה בזמנו היה אמיר פרץ, כאשר הקים את המפלגה שלו, אם אתם זוכרים, היה מפלגה בשם עם, איך קראו לו? עם אחד, ושקרא למפלגה שלו בעצה של אחד מהאקדמאים חברתית דמוקרטית. ירח הדבש הזה עם אמיר פרץ הסתיים עם כישלונה של המפלגה. זוכרים שהמפלגה הזו מאיגרא רמא ל3 חברי כנסת ולהיעלמות טוטלית. אז לכן יש לנו בעיה נוספת, אני אומר, בסוגיה של מרקסיזם והמציאות בישראל, היא הנתק המוחלט שקיים בעולם האינטלקטואלי לבין העולם של העובדים, של העובדים. נתק שאני חייב להגיד, לא רק שלא קיים בהרבה מדינות אחרות, אלא שבהרבה מדינות, גם בצד של האקדמיה וגם בצד של האיגודים המקצועיים, הוא תמיד קשר די מבורך. יתר על כן, ארגוני המרצים הם כמובן לא קשורים לשום ארגון עובדים אחר, והעשורים האחרונים אפילו ניתקו את עצמם מרוב המרצים, שהם המרצים שנקראים סגל זוטר, או היום יש לזה מושג יותר יפה מאשר סגל זוטר, זה נקרא, גם לא מרצים מן החוץ, זה נקרא
עמיתי הוראה, זה השם היפה, עמיתי הוראה, זאת אומרת, עמיתי הוראה, אנחנו אומרים שווים שווים, אבל פחות שווים, עמיתי הוראה, שזה אגב רוב הסגל היום באוניברסיטאות מבחינה מספרית, ונשארו ארגוני המרצים כארגונים של סגל בכיר, בעלי דם כחול, אם אפשר לקרוא לזה ככה, זאת אומרת, אלוהים בחרתנו לתפקיד הזה, והם הולכים למיעוט בתוך הלימודים, בתוך הסגל ההוראה של האוניברסיטאות. לכן אני חייב להגיד שהפנורמה לא כל כך מלבבת ולא כל כך טובה. זאת ועידן, ואני בסך מסיים, בו המרקסיזם קיבל עדנה בכל העולם בגלל המשבר הכלכלי. זאת אומרת, אני רוצה להביא עכשיו את האנקדוטות של הצילום של מרקס וטיים, או הצילום של מרקס וניוזוויק, או דקונומיסט של שבועונים אמריקאים או בריטים. דקונומיסט הוא תחת הכותרת כמובן, האם הוא חוזר, האם הוא חזר, או דברים מהסוג הזה, וזה לא עיתוני שמאל, עיתונים שבאים מהממסד, כולל אקונומיסט מהממסד הימני, אלא פשוט מאוד על התפוצה הולכת וגדלה, שיש כתבי עץ מרקסיסטים של ספרות מרקסיסטית, מהספרות הקלאסית הבסיסית ביותר, המניפסט הקומוניסטי, הדברים שכתב ערבי או סמיר עמים לפני שנה, שנתיים. זאת אומרת, במובן הזה אנחנו במדינת ישראל קצת יותר מפגרים לעומת אחרים. אנחנו עדיין קוראים את הגרמשי שתורגם מאמריקאית, אחד מהתיאורטיקאים של הזרם עד כדי כך הבורות, שאחד מהתיאורטיקאים שאני לא אגלה עכשיו שמו, של הזרם החשיבה המזרחי, המזרחי מיליטנטי, כתב ספר מאוד מאוד גדול למזרחים, במבוא הוא אומר שדי מסתמך על מה שגרמשי כתב, אותו איש שהיה אחד מהמנהיגים הפוליטיים הגדולים של איטליה שלאחר מלחמת העולם השנייה. רצה המקרה וגרמשי נפטר ב-37, זאת אומרת שהוא אפילו לא מכיר את האיש, שלא לדבר שהוא באמת לא מסתמך על גרמשי, אלא מין גרסה אמריקאית של גרמשי מאוד מאוד דלילה וחומרים שווה לכל נפש, כולל אקדמיה, ולכן אנחנו במצב לא טוב. מה שמטיל, אני מתכוון עלינו, אנשים שיושבים פה, או קבוצות אחרות שיושבים במקומות אחרים, תפקיד מאוד מאוד גדול, כי בניגוד למחשבה דתית, וזה נאמר קודם, המרקסיזם זה לא כמה ספרי קודש שאנחנו אמורים לפרש אותם, אלא זה משהו חי, שגם כן סובל במרכאות תפולות עדכונים, דורש עדכונים, אבל דורש את הקשר הזה האמיץ בין תיאוריה לבין פרקסיס. זאת אומרת, זה יפה שאנחנו מדברים פה משעה 10 בבוקר מרקסיזם, ואני מוכן שנמשיך עוד כמה שעות, אבל אני חושב הקטע החשוב בדיון הזה זה איך אנחנו מנגישים את המרקסיזם לחלקים הולכים וגדולים של העם הזה, של העובדים האלה, של העובדים, יהודים וערבים כאחד, נשים וגברים. א' וב' איך אנחנו מנסים לקדם את החשיבה ואת המחקר המרקסיסטי במדינת ישראל על כל גווניו, או כמו שאמר מאו באחד מהתקופות, שיפרחו מהפרחים. זאת אומרת, בשלב זה זה יותר חשוב שיפרחו מהפרחים מאשר תפרח, לא יודע, פרח אחד שהוא חשוב ביותר. ולכן בתוך הסיכום הזה הלא ממש מלבלב, הייתי רוצה לבוא בקריאה של כל מי שרוצה לעסוק בזה ולא יודע, ורוצה להקים חוג למרקסיזם, ורוצה לקדם חוג למרקסיזם, ורוצה לעשות קבוצת עבודה במחלקה לכלכלה, סביב כלכלה ומרקסיזם, או בארכיטקטורה, או בכל, או בדואר, או בכל תחום אחר, אני חושב שהכוחות שנמצאים מאחורי העצמה הזו, זאת אומרת, הגדה השמאלית, אנחנו מוכנים לתת יד, לא בקטע של בוא נלמד את אחרים, אלא בדרך כלל זה, הקטע הזה הוא של לימוד הדדי. הרי כשאנחנו יושבים כלכלנים, יושבים פועלי דואר, או יושבים כל אחד אחר, זה לא רק הקטע בו אנחנו נבוא בקטע של מיסיונרים, ננסה להמיר את הדת שלכם מניאו-ליברליזם למרקסיזם, אלא זה קטע גם של פעולה הדדית, הבנה הדדית ולימוד הדדי.